היי בנות, ברוכות השבות. היום נעשה תרגול שיתמקד בכתפיים שלנו, בידיים ובשורש כף היד. אנחנו נתחיל עם כמה נשימות, קח שאיפה עמוקה ונשיפה. נביא את המודעות לבטן שלנו, איך היא מתמלאה, איך היא מתרוקנת כשאנחנו מוצאות את האוויר החוצה. ניקח שוב פעם שאיפה ונשיפה. ננסה שבכל נשיפה נשחרר ונרפא את השרירים שלנו כמה שאנחנו יכולות. שרירי פנים, כתפיים. כל פעם נשחרר ונתמקד בשריר אחר וננסה לשחרר אותו. מעולה. אנחנו נתחיל היום עם סיבובים של הצוואר לצד שמאל. ולצד ימין. מעולה. נביא את הידיים למעלה ונעשה עיגולים לקדימה. לנשום. וצד שני. לוודא שאנחנו משחררות את הכתפיים והם לא כאן. מעולה. כעת ננסה להביא את כפות הידיים למעלה ולמטה. שוב פעם מודעות לכתפיים שלנו. ככל שנוריד את הכתפיים ככה נרגיש יותר את הזרועות שלנו בעצם. פעם אחרונה. נרים את הידיים ונסתובב לשמאל. נחזור לאמצע ונסתובב לצד השני. מעולה. כעת נאחד את האצבעות ונוריד אותם למטה. נעשה כמו טיפות. שוב פעם מודעות לכתפיים, שהם לא יהיו לנו למעלה, אלא למטה. ונשחרר. מעולה. עכשיו נביא שוב פעם ידיים למעלה. נביא אותם קדימה. יד שמאל מעל יד ימין. נכופף את המרפקים, ואנחנו בעצם נמצאות עם אגודל ליד זרת. אוקיי? ונרים את הידיים למעלה. כמה שאנחנו יכולות. ניקח שאיפה ונשיפה ונשחרר. הפעם יד ימין תהיה למעלה. נכופף מרפקים ואנחנו אגודל וזרת, ואנחנו מעלות את הידיים למעלה. שאיפה, נשיפה ולשחרר. מעולה. אנחנו עוברות לעמידת 6. בעמידת 6 אנחנו נעשה סיבובים ונרגיש את המשקל על הידיים. סיבובים לצד שמאל. לנשום בנות. וסיבובים לצד ימין. מעולה. עכשיו נעבור לתנוחת עובר, למנוחה קצרה. נעלה את הידיים ואנחנו בגוף מקביל
גם כאן אפשר להזיז את הרגליים, את האצבעות. בעזרת האצבעות אנחנו בעצם מזיזות את הגוף קדימה ואחורה, שאנחנו מרגישות את המשקל על שורש כף היד ועל כף היד. מעולה. מורידות את הברכיים ויורדות שוב פעם לעובר. ידיים מאחורי הגב, ואנחנו מותחות את הידיים לאחור. כמה שאנחנו יכולות, אפשר לשחרר את השילוב של הידיים. מעולה. הפעם נשלב מאחורי הגב, נרים את האגן ונבוא קדימה. ונביא את הכתפיים שלנו, את הידיים שלנו, כמה שאנחנו יכולות לקדמת המזרן. ונחזור. ושוב פעם. מעולה. נחזור למידת 6. הפעם נביא את האצבעות שיפנו אלינו, ואנחנו כאילו נקלף את כף היד למעט האצבעות. אז אנחנו ננסה את זה 5 פעמים, פעם שלישית, רביעית, פעם אחרונה. מעולה. יד שנייה. פעם אחרונה. מעולה. יופי בנות, נשחרר טיפה, נעשה שילוב של הידיים, פשוט נסובב לצדדים. מעולה. שוב פעם עמידת 6. הפעם נביא את גב כף היד על המזרן, וננסה להוריד את שאר היד, את האמה, למזרן. והיד הזאת בעצם תומכת, יד שמאל תומכת. אנחנו כאן ננסה ליישר את הזרוע כמה שאנחנו יכולות, ליישר את המרפק והזרוע. זה מגמיש את שורש כף היד ומחזק אותו. צד שני, נביא את שורש גב כף היד על המזרן. היד הזו בעצם תומכת, ואנחנו נוריד ונעלה בכוונה ליישר כמה שאנחנו יכולות את היד. היד הזו לא דוחפת, היא פשוט תומכת. מעולה. נעשה ניעור קל של הידיים. ועכשיו נעשה אגרופים. אגרוף אל אגרוף, דוחף, ואנחנו על המזרן, וננסה לעלות ולרדת. אני יודעת שלחלקכן זה יכול להיות מאוד מאוד מאתגר. אפשר לשחרר את האגרופים ולהיות בצורה כזו, וזה יותר קל ונוח. אז תמצאו מה נכון לכן, והתרגיל חייב לעשות במודעות ובהקשבה לגוף. מעולה. זהו זה בנות, סיימנו את התרגול להיום. מקווה שאתם מרגישות היטב את הזרועות שלכם ושורש כף היד קצת יותר גמיש וחזק. נתראה בתרגול הבא.